בדיוק הייתי צריכה את השיר הזה, התרגעות. אני כל כך נרגשת שזה היה שיר לפי הזמנה. כאן אני צריכה לדבר. שומעים? גם למעלה. אוקיי. אז אני רוצה להגיד לכם ראשית כל אני רוצה להגיד תודה לאכסניה הזאת החביבה, הביתית והטובה של בית השחמט שמארח אותנו כאן, ולספר לכם שהתייעצתי עם הספרנית, יש פה ספרייה נפלאה, הספרנית הייתה צריכה לקבוע לי את המועד. היא הסתכלה על הלוח ואמרה, המועד היחידי הראשון שפנוי זה 22 באוקטובר. והיא לא ידעה שזה ממש מהכוכבים. ברוכי נולד ב-21 לאוקטובר, 1936. וכאשר פרצה מדינת ישראל, ועשו רישום, אז הפקידים כרגיל טעו, ובמקום לכתוב 21, הם כתבו 23. ואז היה לו בתעודת הלידה 21, בתעודת זהות 23, בא רחל ומצאה את הממוצע, עשתה פשרה, ובדיוק היום, יום הולדתו, ברוכי, מלאו לך 79 שנים. וברוכי חי וקיים כל זמן שאתם זוכרים אותו, והיות והוא כתב כל זמן שיקראו את ספריו, ואני מקווה, והוא האמין שספריו יחיו אחריו הרבה שנים. ואנחנו באנו כאן לחגוג לו יום הולדת, ואני באמת לא רוצה שזה יהיה מן אזכרה עצובה, שמחה, ולחגוג את הפלא של היצירה שלו. ואני אדגים לכם את זה. בשנה האחרונה של חייו ואחרי מותו יצאו 5 ספרים. כשהוא היה כבר חולה, לא אתחיל מהמחלה. הוא היה הולך ברוכי לבתי ספר, גם כן ממש עד שנת חייו האחרונה, היה סופר אורח שמתארח בבתי ספר, ובשנים האחרונות הוא אהב לספר להם בעל פה סיפור, עדיין לא כתב, אבל היה לו כבר בראש. הספר הזה מתחיל ברומן זעיר. ילדים בגיל ההתבגרות, הוא קונה בסתר, שההורים לא ידעו, רומן זעיר, וכמו רבי עקיבא הוא נכנס לפרדס סמוך, כי רק שם אפשר לקרוא בלי שיראו. ושם הוא פוגש להפתעתו את דאוד. הדאוד בן של פועל בפרדס, שגם הוא הגיע מסיבה דומה עם איזו מגילה כזאת מלאה יפהפיות, והם עושים חליפין והם מתיידדים, והזמן ערב יום העצמאות. לא יום העצמאות, אבל יום העצמאות, בכל אופן ערב מלחמת השחרור עם כל האווירה המתוחה. הספר הזה יצא עוד בחייו ושמו המגילה של דאוד. יחד עם זה, ברוך רצה מאוד והצליח כמעט לגמור ולהוציא ספר על סיפורי יהודי סלוניקי במאה ה-19. הספר נקרא ג'ויה והוא יצא בקיבוץ המאוחד, והאגרות וההכנות כבר היו, והוא ראה אותם, צייר שם איורים יפים מאוד, דני קרמן שאייר גם ספרים אחרים שלו, והוא נמצא איתנו כאן, גם את פרצוף סצנה שאנחנו עוד נדבר עליו. אוקיי, אני מוכרחה לרוץ כי בכל אופן, על הספר הזה הוא עבד עד יומו האחרון. ביום האחרון קראתי לו מה
כתוב על העטיפה האחורית כדי שיגיע, ושאלתי אותו אם הוא מקבל את מה שכתוב, אז הוא אמר, אני נורא עייף, נדבר מחר. ולא היה מחר. אבל הספר יצא. הלאה. עברה שנה כמעט, ופתאום אני מקבלת טלפון ממוציא לאור שנמצא איתנו כאן, ראובני, והוא מבקש את ברוך תורז. אני הבנתי שהוא לא יודע, אמרתי לו, בשביל מה אתה צריך אותו? מה העניינים? מה העניין? אז הוא אמר, הוא שלח לנו כתב יד, ואני רוצה להוציא אותו. הסתבר שתוך כדי המחלה שלו, ברוך כתב איזה ספר, מונולוג של נערה בת 17, שהחבר, האהבה הגדולה שלה, מודיע לה פתאום, אנחנו מפסיקים את החברות. והיא עוברת משבר קשה, ובהמשך אתם תראו קטע מתוך הספר, שהוא כתוב כמונולוג, לכן גילי תציג לנו אותו. אני קראתי את זה עד היום, וכל מי שקרא את זה וערך פשוט לא הבין. אני עד היום לא מבינה איך אדם שיודע ומודע לזה שזה ימיו האחרונים, מעסיקים אותו בעיות חבלי האכזבה והאהבה הנכזבת של נערה בת 17. אבל זה עובדה. וגם הספר הזה יצא. עכשיו, אני חושבת שגמרתי, לא, את העיקר שכחתי. בעיזבון שלו נמצאו המון שירים. הוא גם כתב שירים ליריים למבוגרים. וגם צייר, כל חייו הוא צייר. צייר בכל מיני, באמת הוא היה ניסה בכל מיני חומרים וכל מיני סגנונות, אבל הוא לא הגדיר את עצמו כצייר. אחיו יעקב שנמצא איתנו כאן הוא צייר, ואז הם חילקו ביניהם את הטריטוריה. ציור לך וספרות לי. אבל הוא צייר, והוא צייר מאוד יפה, ומי שעקב אחרי המצגת ראה ציורים שלו. בכל אופן, מהעיזבון שלו עשינו לקט מבחר של שירים ואיורים, וזה יצא בספר ששמו בטרם ייסגר השער. אתם מוזמנים לראות את הספר הזה, הוא עכשיו אחרון, לא גמרנו. אחד הספרים שהכי הצליח, אני חושבת, ויהודה בטח יספר עליו, זה הספר של ברוך פרצוף צנע. נכון שלא כדאי, אני לא צריכה להמשיך לספר על זה. אני לא התכוונתי לדבר עליו, כי דיברתי על הפעם הקודמת. אוקיי, אז אני אספר עליו. ראשית כל, אני אספר שהוא הצליח, והוא זכה בעיטור אנדרסן וייצג את ישראל בהולנד, וגם נמכר עד שאזל מהשוק. כשהעולם החדש של הספר הדיגיטלי נפתח, ממש אמרנו, נוציא אותו הוצאה מחודשת בצורה דיגיטלית. והספר יצא בצורה דיגיטלית, ושלהבת שיושבת שם בחוץ, והיא הייתה, היא מומחית לספרים דיגיטליים, והיא מציגה. היא תחלק לכם הוראות בדיוק איך אפשר להוריד את הספר הזה באמת במחיר סמלי של 19 שקלים. אמרתי לה, תכתבי כבר 20, מה זה 19? להוריד את זה לסמארטפון, לאייפון, למחשב ולהסתכל. עכשיו אני חושבת שאני גומרת, כי יש לנו תוכנית ארוכה. מה?
אני לא גמרתי, אבל צריך לחתוך אותי. אוקיי, ביי. אני רוצה להודות לך בשם כולם על מוגה.